אז אני עכשיו יוצאת מתחנת הרכבת קיסריה פרדס חנה, בואו איתי. אתם רואים את זה? פעם היה פה חניון, ועכשיו בונים פה משהו, קמפוס הרכבת, מאוד יפה. פעם היו מלא חונים פה, עשרות מאות מכוניות כל יום. עכשיו כל זה סגור. היה עוד חניון, בואו נראה מה קורה איתו. פה יש חניה סלולה, שהיא קרובה יחסית לרכבת, והיא מאוד קטנה. להערכתי נכנסות פה אולי בלחץ 200 מכוניות, ותראו איך אנשים חונים. הם פשוט הגיעו ברגע האחרון, לא מצאו מקום, אז הם פשוט חנו ככה. כולם פה מאוד מסוכן, מסכן את הנהגים האחרים, מסכן את מי שכמוני הולך ברגל. הנה, תראו איך חונים פה. ומה לגבי החניון קורקר הזה שהיה פה? בואו נראה מה קורה איתו. מה שעשו זה שחסמו פה את הכל. אם אתה מגיע מהכביש, אתה לא מוצא את החניה. יש כמה אנשים מתחכמים שהצליחו למצוא דרך, זאת אומרת כל הכבוד להם, כן? שימצאו דרך לחנות פה. אני לעומת זאת לא מצאתי את הדרך הזאת, אז מה עשיתי? בגלל שלא מצאתי, אז חניתי פה. יופי, חניון מסודר, נכון? יחסית קרוב. רק מה שפה זה עולה כסף. יש פה שער וכתוב החניה בתשלום. אז מה אנחנו אמורים לעשות? גם פה בסופו של דבר לא היו מספיק מקומות ויש פה שער. עכשיו אני אצא עם האוטו שלי ואני צריך לשלם. זהו, בקיצור, שמישהו יבהיר מה קורה עם החניה פה בתחנת הרכבת קיסריה פרדס חנה.